האם לקחת הלוואה זה דבר טוב או רע? באיזה סכום הגיוני וכדאי לקחת הלוואה? באיזה ריבית זה משתלם? זה שאלות שהרבה מאוד אנשים שואלים את עצמם, כי אין היום כמעט משפחה בישראל שחלק מהתקציב שלה לא מבוסס על חוב שנובע מדברים שהם צרכו בעבר והם צריכים לשלם עליהם היום, או חוב שנובע כחלק מאיזושהי השקעה עתידית או תוכנית עתידית שהם בונים לעצמם. בפרק הזה אני רוצה להתמקד בשאלה אחרת לגמרי, כי בעיניי השאלה חשובה היא לא האם לקחת הלוואה וגם לא בהכרח באיזה ריבית. השאלה העיקרית היא מה מטרת ההלוואה, מה שיבדיל בין פעולה כלכלית נכונה וטובה למשפחה או פעולה שהיא אסון, תמיד מתחילה מהשאלה איזה סוג חוב אנחנו מדברים. עכשיו אני אשתמש במונחים שבאים מהעולם העסקי, כי בסוף זה התרגום שלהם והרלוונטיות שלהם גם למישור הפרטי הוא ממש הרבה פעמים זהה לחלוטין. אז בעולם העסקים אנחנו נוהגים להבחין בין שני סוגי חוב, בין חוב של הישרדות לבין חוב של צמיחה. חוב של הישרדות זה אומר עסק שהפעילות הכלכלית שלו במצוקה, יש ירידה בכמות של הלקוחות, יש עליית מחירים משמעותית בענף שגורמת לו להיכנס לקשיים, או כל מיני סיבות אחרות, בעיות של ניהול או בעיות אחרות. חוב של הישרדות בעצם נועד להעניק איזשהו תזרים מזומנים כדי להחיות את הפעילות הכלכלית, כדי שהאירוע הזה ישרוד. חוב של צמיחה זה משהו אחר לגמרי. חוב של צמיחה בא ואומר, וואו, יש פה עסק שמתפקד נהדר, בוא נגדיל אותו, בוא נפתח אותו, בוא נתפתח לשווקים נוספים, בוא נגדיל את המחירות, בוא נפתח עוד סניפים. אין לנו את הכסף היום, אנחנו ניקח הלוואה כדי ליצור עתיד עוד יותר טוב. את המונחים האלה אני רוצה לקחת בדיוק גם למישור המשפחתי ולמישור הפרטי, וכשמישהו מדבר איתי על לקחת הלוואה או לא לקחת הלוואה, השאלה הראשונה שאני שואל אותו וגם אותי, לפני שאני בא לבצע פעולה כזאת, היא מה מטרת ההלוואה. ויש כאן משהו לא אינטואיטיבי, כי אם הוא אומר לי, שאם הוא לא לוקח את ההלוואה, הוא נזרק לרחוב, או שאין לו מה לאכול, אז אסור לקחת את ההלוואה הזאת. השאלה החשובה היא תמיד מה יקרה לנו אם לא ניקח את ההלוואה. אם מה שיקרה לנו אם לא ניקח את ההלוואה, הוא התמוטטות מוחלטת של החיים שלנו, של הדירה שלנו, שהמקום שאנחנו גרים בו, טכנית, כאילו, צריך להיות הומלסים, או שלא יהיה לנו כסף לאכול, זה חוב שאסור לקחת. והסיבה היא מאוד פשוטה. חוב זה תמיד שיעבוד של העתיד לטובת ההווה, לטובת איזשהו מצב קיים. אם אני משעבד את העתיד על משהו שלא הולך ליצור עתיד טוב יותר, זה אסון כלכלי. כי מה שאני אקרא, אני אקח הלוואה, אני אפתור את המצוקה הנקודתית של היום, אבל בחודש הבא אני אחזור שוב פעם לאותה בעיה. ואז אני צריך ליצור שיעבוד עוד יותר גדול, כדי להתמודד גם עם השיעבוד שלקחתי, וגם עם הצרכים החדשים שמתחדשים. ולכן, סוג חוב כזה זה חוב שבוודאות מוביל בסופו של דבר לקריסה מוחלטת. אנחנו צריכים לעשות הכל, אבל הכל, כדי בחיים לא לקחת חוב שמממן הוצאות של מחיה, הוצאות שוטפות, הוצאות קיומיות. נחיה ברמת חיים הכי מינימלית שיש בעולם, נעבוד בעבודות מאוד קשות, או נצטרך להשיג איכשהו את הכסף אפילו מכספי צדקה, הלוואה פשוט לא תפתור את הבעיה, היא אך ורק תעצים אותה. ככל ומדובר בהוצאה, בהלוואה, שבמידה ולא ניקח אותה, לא נחווה קריסה כלכלית מהותית, אז השאלה, מה כן הצורך שבשבילו אנחנו לוקחים את החוב? ואני מבדיל בין 3 סוגי הלוואות, שאני אדרג אותם מהנמוך לגבוה, שהם אבל בגבולות הגזרה הלגיטימיות, הם הלוואות שלפעמים נכון לקחת אותם, אנחנו צריכים לבחון מתי והאם, אבל ככלל אצבע אני אגיד שהלוואה בעיניי תמיד היא למטרת השקעה. השקעה זה אומר ליצור עתיד טוב יותר. לא למטרת הישרדות, למטרת צמיחה. השאלה, מה הצמיחה? אז נתחיל מההלוואה הכי פחות טובה, שאני מעדיף שלא ניקח אותה, אבל לפעמים היא כן נכונה, שזה קנייה בתשלומים. קנייה בתשלומים זה הוצאה שהיא כנראה מיועדת לשיפור של איזשהו מצב קיים. זה יכול להיות מכונת כביסה, זה יכול להיות מזגן, זה יכול להיות גם רכב. ואנחנו רוצים לשעבד את העתיד כדי לממן את ההוצאה הזאת. עכשיו, הכי טוב זה לשלם את זה מחיסכון. לתכנן מראש את ההוצאה כמה חודשים קדימה, או אפילו כמה שנים, ולבוא ולשלם אותה. לא תמיד זה אפשרי. ולכן לפעמים זה פעולה הגיונית לבוא ולהגיד, אוקיי, אם בכל מקרה
אני רוצה להשתדרג למכונת כביסה חדשה, ואני צריך, ויש לי את היכולת, ואני לא אקרוס, אני לא אציא אותי מהבית, אם לא יהיה לי מכונת כביסה חדשה, אבל זה ישפר את איכות החיים, אז במקום לקבל אותה עוד שנה מהיום, בוא כבר אני אקדים את הרכישה, אני אוכל ליהנות עוד 12 חודשים ממכונת כביסה חדשה שתשפר את איכות החיים שלי, ובתמורה לזה אני אשאבד את העתיד. כמובן שאנחנו ניקח הלוואה כזאת רק במידה ויש לנו ידיעה ברורה שהתקציב הזה יורד מתקציב המחיה החודשי, לא מהתחייבויות ולא מאיזושהי תפיסה אופטימית מאוד לגבי העתיד. זה נטו לבוא ולהגיד את מה שאני יכול לעשות עוד שנה, אם אני כבר יכול לעשות היום כדי לשפר את החיים, אז אני קורא לזה זה לשעבד את העתיד בשביל ליצור עתיד טוב יותר. במידה מצומצמת, אבל לפעמים זה אפשרי. רצוי שלא, אבל לפעמים זו החלטה נכונה. ההשקעה יותר טובה היא השקעה, נקרא לזה השקעה בעצמנו, בסדר? כי בשונה ממה שאנשים אולי חושבים, בעיניי למשל חתונה של ילד, זאת השקעה לכל דבר ועניין. נכון, זה לא לקנות נדל"ן או לקנות מניות, אבל זה השקעה בנו, זה השקעה במשפחה שלנו. חתונה של ילד נועדה בעצם לתת לילד בסיס פיננסי חזק יותר לחיים שלו, כדי שבסופו של דבר הוא יחיה חיים כלכליים יותר טובים. וגם המבחן הראשון שהחלתי על זה, הוא עונה גם על המקרה הזה. במידה ולא נשלם את החתונה של הילד, האם נחווה קריסה כלכלית כאוטית? לא, ולכן זה אומר שאנחנו מבצעים פה פעולה שבסך הכל היא הגיונית. היא נועדה לבוא ולשים כסף היום בשביל הילד כדי ליצור לו עתיד כלכלי טוב יותר. כמובן שמי שיש לו יכולת לבוא ולחסוך כבר כשהילדים צעירים ולהתארגן מראש עם הכסף ולהשקיע אותו ולהגיע מוכן, זה פנטסטי. אבל גם במידה ולא, עדיין אני מסווג את זה כהשקעה וכהשקעה שלגיטימי לקחת אותה. גם את ההלוואה הזאת אנחנו צריכים לדעת מאיפה אנחנו מחזירים, אבל זה כבר יותר טוב מסתם קנייה בתשלומים, כי יש ערך יותר משמעותי בעתיד שזה מביא לנו. הייתי מכניס אולי לדוגמה הזאת גם לימוד מקצוע או התפתחות אישית לאיזשהו תחום, באיזה קורס, באיזה אפילו כושר או דברים שמשפרים בסופו של דבר את הבריאות, את המקצועיות שלנו וכל מה שמסתעף מזה. רצוי כמובן להשקיע מראש את הכסף ולבוא מוכנים, אבל גם במידה ולא, זה השקעה בעצמנו, ולכן זה משהו שכן מחזיר את עצמו, זה לשעבד את העתיד לעתיד טוב יותר. ההשקעה השלישית שאני ידבר עליה, והיא באמת ההשקעה הכי טובה, שלגיטימי בהחלט לקחת חוב בשבילה, זה השקעה כלכלית. השקעה בראש ובראשונה בעסק. יש לנו עסק ואנחנו רוצים להגדיל אותו, אנחנו רוצים לפתח אותו, מאיזשהו עסק ביתי שמתנהל אצלנו בבית למשהו קצת יותר משמעותי, משהו עם סניפים, משהו עם שירות יותר ברמה, משהו עם אתר או כל מה שזה לא יהיה, זה ההשקעה שבוודאות, אם אנחנו עושים אותה בצורה נכונה, אמורה להחזיר את עצמה ולהכניס לנו עוד כסף. ולכן, ככל, ומדובר באיזשהו תכנון פיננסי מקצועי, אנחנו יודעים מה הסכום, אנחנו יודעים מה הצפי להגדלת המחירות, אנחנו יודעים מאיפה אנחנו מחזירים את זה, אז כן, לקחת הלוואה זה נכון. לקחת הלוואה כדי למנף השקעה בנדל"ן, זה גם דוגמה מצוינת. בוודאי שצריך לקחת הלוואות להשקעות בנדל"ן. השקעה בנדל"ן, אחד היתרונות הגדולים שלה, זה המינוף שזה מאפשר, וזה חוב מצוין, זה חוב של צמיחה, כמובן ככל והוא תואם לתקציב שלנו. אז דירגתי פה 3 סוגי חובות טובים. חוב גרוע שאנחנו אף פעם לא ניקח, זה חוב כדי לממן הוצאות מחיה, הוצאות שבמידה ולא נשלם אותם אנחנו נקרוס כלכלית. אנחנו לא ניגע בחוב כזה, כי זה לשעבד את העתיד בשביל היום, בלי לקבל שום תמורה. זה רק ידפוק אותנו יותר בהמשך. החובות שאנחנו כן ניקח הם חובות שנועדו ליצור עתיד טוב יותר. הכי פחות זה קנייה בתשלומים, מעליו יש לנו השקעה בעצמנו, בילדים, ההשקעה הכי טובה זה השקעה בעסק והשקעה בנכסים. תירשמו לערוץ כי אני הולך לעלות פה עוד הרבה תכנים מעניינים שיעזרו לכם לחסוך יותר כסף ולהשתפר בהתנהלות הכלכלית שלכם. נתראה בסרטון.